שלום חברות וחברים וברוכים הבאים לסרטון השלישי מסדרת הסרטונים שלי שנקראת איך להתאפר לבד בצורה מקצועית. אז מי שעדיין לא מכיר אותי, אני קורל בנימינוב ואני מאפרת מקצועית. אז היום בסרטון אנחנו הולכים לדבר על מייקאפ ואיך להתאים את גוון המייקאפ המושלם בשבילנו. אז פשוט בואו נתחיל. טוב, אז אני רוצה להתחיל ולתת הסבר קצר לגבי גוונים ותתי גוונים. לכל אחד מאיתנו יש גוון ותת גוון. גוון זה מבהיר לכהה, ותתי הגוונים יכולים להיות צהוב, ורוד או ניטרלי, שזה מין שילוב של צהוב וורוד. זה מתקבל מין קטמטם כזה. בחברות השונות יש כל מיני סדרות של צבעים שהם בדרך כלל מתחלקים לניטרלי, צהוב וורוד. יש סימונים לגבי כל סדרה. יש W, יש C ויש N. עכשיו זה יכול להיות בכל חברה בצורה שונה. לא בהכרח ש-C בחברה מסוימת ישקף C בחברה אחרת. C יכול להיות ורוד ו-C יכול להיות צהוב וזה תלוי בהשקפה של אותה חברה. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים בבחירת המייקאפ זה להבחן קודם כל את תת הגוון שלנו. אנחנו צריכים לדעת לאיזה תת גוון אנחנו משתייכים, ואנחנו יכולים לבדוק את זה דרך 3 דרכים. הדרך הראשונה, זה אם אנחנו נסתכל על הורידים שלנו, יש להם איזשהו צבע, אוקיי? הצבע הבולט ביותר שהוא מתקבל, זה הצבע שאנחנו נוכל להבין ממנו איזה תת גוון אנחנו. כלומר, אם אנחנו רואים שנגיד באזור הזה, הורידים שלנו בצבע ירוק, זה אומר שתת הגוון שלנו זה צהוב. אם אנחנו רואים שזה בצבע כחול, אז התת גוון שלנו זה ורוד. ואם אנחנו רואים שזה מין טורקיז, מין כחול וירוק ביחד, תת הגוון שלנו ניטרלי. לתת גוון ניטרלי יתאימו מייקאפים גם צהובים וגם ורודים, אבל המצב האולטימטיבי זה שזה ניטרלי, שזה ורוד וצהוב ביחד. דרך נוספת להבחן את גוון האור שלנו זה בעצם לשים עצמים בצבע ורוד ועצמים בצבע צהוב לצד הפנים שלנו ולראות לאיזה צבע אנחנו יותר נוטים להיות דומים במקצת. מה הכוונה? עכשיו יש לידי פה סמרטוט צהוב ואני שם אותו ליד הפנים שלי. אני אקרב קצת שתוכלו לראות. אם אני שמה את הצבע הצהוב, אנחנו רואים שהוא די משתלב לי עם הצוואר. כמובן הצוואר נראה קצת יותר קטמטם. אוקיי. אבל הוא בהחלט, אני יכולה לומר שהוא משתלב טוב. עכשיו נעבור למגבת הוורודה שלי. אני רואה שאין איזשהו קשר בין הצבעים בהכרח. אם אנחנו נשים את זה ככה, אנחנו ניתן יותר להבין שהתת גוון שלי יותר דומה לצהוב מאשר לוורוד. אז הדרך השלישית שניתן לבחור בה זה באמת לפנות לאשת מקצוע, למאפרת מקצועית ולשאול אותה איזה תת גוון אתם ועל איזה מייקאפ היא ממליצה לכם לרכוש. עכשיו נדבר על עומק גוון. כמו שאמרנו, מבהיר לכהה, זה נקרא עומק גוון. אז איך אנחנו נדע לאיזה עומק גוון אנחנו משתייכים? אז קודם כל, כשאנחנו הולכים לרכוש מייקאפ בפארם או בכל חנות איפור, אנחנו קודם כל נלך וניתן לכיוון המייקאפים בגוונים שהם נראים לנו פחות או יותר כמו הגוון שלנו. אנחנו כמובן שלא נעשה דבר כזה, שאנחנו נחשוב שזה יהיה הגוון שמתאים לנו, אוקיי? אבל אם אנחנו נשים את זה ואת זה, אנחנו נראה בבירור איזה גוון מתאים לנו יותר. אני כמובן נותנת פה איזושהי דוגמה קיצונית, אבל שתדעו לכם שאני רואה הרבה מאוד מתאפרות ששמות מייקאפ בהיר מדי או כהה מדי, אז זה לא כל כך רחוק מהמציאות. סתם לדוגמה, אנחנו יכולים גם להשתמש בשתי מייקאפים של חברות שונות, ואני אשים אותם פה, ולא בכך ששניהם יתאימו לי בצורה מושלמת, למרות שהם על פניו נראים טוב. אז מה אנחנו נעשה? אני רוצה קצת לקרב אתכם. אני עכשיו מניחה את המייקאפ הזה. ואני מניחה אותו פה. ומטשטשת. קצת תופחת עליו. אתם יכולים לראות שהוא רואים אותו ככתום, הוא לא משתלב טוב עם האור שלי. זאת אומרת שהמייקאפ הזה קצת כהה לי. הוא בקיץ הרבה יותר מתאים לי. עכשיו אנחנו ננקה אותו. כי אנחנו הבנו שזה לא גוון שמתאים לנו עכשיו. ואני אקח לדוגמה את המייקאפ הזה. ואני אניח אותו פה. אתם רואים איך הוא משתלב לי בצורה מושלמת עם האור? כאילו לא רואים אותו שקיים לי שם מייקאפ.
זה אומר שזה הגוון המושלם. אז בדוגמה הזו, אני בעצם הראיתי לכם שני מייקאפים שהיו נראים לי מאוד מתאימים, אבל ברגע שהנחתי אותם באזור הזה, ראינו שאחד לא משתלב, ואחד משתלב בצורה מושלמת. אז בדרך הזו אנחנו נדע בצורה אולטימטיבית איזה מייקאפ יתאים לנו, גם לאזור הפנים ולמה. אז למה דווקא באזור הזה אני בודקת אם המייקאפ מתאים לנו? יש הרבה אנשים שחושבים שזה לא אזור שצריך לבדוק בו, אבל ברגע שאנחנו מסתכלים על הבן אדם, אנחנו מסתכלים על כל האזור הזה, אנחנו לא מסתכלים רק על הפנים. תארו לכם, אם אתם מסתכלים על בן אדם והפנים שלו בצבע אחד והאזור הזה בצבע אחר, נגיד זה כתום וזה צהוב, סתם לדוגמה, זה נראה לא טוב בעין. ברגע שאנחנו מתאימים את המייקאפ לאזור הזה, אנחנו מקבלים הרמוניה לפנים ולצוואר יחד. אז מי שבדרך כלל הולכת עם חולצה שהיא סגורה, אז ההמלצה שלי זה לבדוק לפי האזור הזה של קו הלסת, ומי שהולכת פתוח, אבל היא רואה פה באזור הזה שיש לה דמומיות ואין שום קשר מבחינת הגוון לבין הפנים. מה אנחנו נעשה במצב כזה? אנחנו נתאים לאזור הכתף. אנחנו פשוט נתאים את המייקאפ לאזור הזה, ואז אנחנו כן נקבל איזושהי הלימה בין האזור הזה לאזור הזה, ובאזור של הדמומיות אנחנו נצטרך לנטרל את הדמומיות, אם זה באמצעות ביבי קרים, סיסי קרים, קורקטורים, או אפילו מין שכבה עדינה של מייקאפ בשביל ככה ליצור איזון ועידון לדמומיות. אז זה הפתרון לדעתי שיהיה הכי טוב. כמובן לא להתאים מייקאפ לאזור הדמומי, לא ללכת עכשיו כל חנות טיפול ולהגיד, יש לי פה הדמומיות, אז תביא לי מייקאפ שהוא מתאים לדמומיות. זה לא הפתרון, לכן אמרתי להתאים את זה לאזור של הכתף. דבר נוסף שאני רוצה לדבר איתכם, וזה ככה מין נקודת בונוס שאני רוצה לשתף אתכם, יש מייקאפים מסוימים שברגע שהם במגע עם האוויר, הם מחליפים את הצבע שלהם ומתקהים. אז אנחנו חייבים לדעת איזה מייקאפים הם מתקהים, ולעבוד איתם בצורה קצת שונה, ומה הכוונה. ברגע שאנחנו הולכים לחנות איפור, ואנחנו יודעים שזה מייקאפ שעלול להיות מתכהה או עלול להתחמצן, גם הרבה פעמים המוכרות יודעות את זה, אנחנו נעשה את הדבר הבא. אנחנו ניקח גוון שהוא נמוך יותר בחצי טון עד טון מהגוון שלנו. אנחנו נניח אותו באזור הזה, ואנחנו נוכל ללכת בינתיים לטייל בחנות או לטייל בקניון, ואנחנו נראה אם המייקאפ הזה משתלב לנו עם האור במהלך החצי שעה הזו. במידה ואנחנו רואים שהוא עדיין נשאר בעיר, הגוון הזה לא מתכהה. במידה ואנחנו רואים שהוא פתאום הוא משתלב בצורה מושלמת, זה הגוון שהוא גם מתכהה, גם מתחמצן, אבל הוא משתלב בצורה מושלמת עם האור שלנו. אז יש לי ככה טיפ קטן נוסף לתת לכם, וזה להחזיק קופסיות קטנות כאלה בתיק. יש גם יותר קטנות, אבל זה פשוט מה שראיתי שהיה לי ככה נקי ללא שימוש. אז הבאתי לכם לראות את זה. אז באמת להחזיק כאלה בתיק, במידה ואנחנו יודעות שאנחנו הולכות לקנות מייקאפ, להחזיק כאלה ככה 2-3 בתיק, ואז לבקש מהמוכרת באמת לעשות כמה פאמפים בתוך הקופסית, ולבדוק את זה בבית. אתם יכולים ככה לדעת בוודאות אם המייקאפ מתחמצן, לא מתחמצן, הוא משתלב לכם טוב עם האור, אם המרקם שלו נכון, אם בעצם המייקאפ עונה לכם על כל הצרכים שלכם. אז זה ככה אחלה של פתרון. אז כמו שאמרתי שישנם מייקאפים שמתחמצנים, וכמובן יש המון מייקאפים שלא מתחמצנים והם אהובים עליי, אני בדרך כלל לא משתמשת במייקאפים שהם מתחמצנים, כי אני לא יכולה לסמוך עליהם תמיד, לכן אני תמיד הולכת על בטוח עם המייקאפים שאני מאמינה בהם ב-100%. אז אם תרצו לדעת איזה מייקאפים אני רואה אותם כמקצועיים ושאני הכי ממליצה עליהם, אתם יכולים לכתוב לי למטה בתגובות ואני אשמח לעשות לכם על זה סרטון. אז זהו, הגענו לסיומו של הסרטון השלישי מסדרת הסרטונים שלי של איך להתאפר לבד בצורה מקצועית. בסרטון הבא אני הולכת ללמד אתכם על מבני פנים ואיך ליצור הערות והצלות בהתאם לכל מבנה פנים. אז שווה לחכות לשבוע הבא. אז אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ למטה בכפתור האדום או בעיגול שנמצא פה כאן לידי. אשמח אם תשתפו את הסרטון שלי עם כל החברים שלכם ברשתות החברתיות, וכמובן אתם מוזמנים לכתוב לי למטה בתגובות אם הסרטון הזה הועיל לכם, אם יש לכם שאלות, אם אתם רוצים להתייעץ איתי, אתם מוזמנים לפנות אליי בכל מדיה חברתית. כמובן אתם מוזמנים לעקוב אחריי גם ברשתות החברתיות, באינסטגרם אני קורל בין מייקאפ, בפייסבוק אני קורל בין ימינוב. אז אנחנו נתראה לנו בסרטון הבא. ביי!